לפעמים זה טוב להיות אף אחד. אבא שלי היה אף אחד, מת צעיר, ואף אחד לא זוכר אותו. היום אני הולך להיבחר לכנסת בזכות זה שאני אף אחד. אתם מבינים? זה היופי בפוליטיקה. פעם היית צריך להיות מישהו בשביל להיבחר לכנסת. בגין, שרון, בן גוריון, היום? היום גם אף אחד יכול להיבחר לכנסת. זה תור הזהב של האף אחד. הרטב כל המושב התיבה.